2, התחלת? סרטון מספר 2, השלמנו את הנתונים החסרים. בואו נראה עכשיו מה יש לנו. בואו נסתכל רגע, בואו ניקח קודם כל את המשולש הימני, A, H, B. את כל הזוויות יש לי 90, 23, 67. יש לי גם צלע. עכשיו, במשולש ישר זווית אני מזכיר לכם, יש לנו 3 צלעות. מה שנמצא מול ה-90 זה היתר. זאת אומרת שזה ניצב וזה ניצב. ואם אני מסתכל גם על המשולש השני, זה גם נמצא, וזה נמצא מול ה-90, זה יתר. זה מאוד מאוד חשוב שלפני שאתם מתחילים לעבוד על המשולש, ולפני שאתם מתחילים לעבוד על הטנגנס, או על דברים אחרים שאנחנו נלמד, לרשום לכם מה זה נמצא, מה זה נמצא, מה זה יתר. ככה תקלו עליכם את העבודה. ועכשיו אני רוצה למצוא את הניצב הזה, HB, אוקיי? כשאני רוצה למצוא ניצב, ויש לי כבר ניצב אחר, טנגנס. אני משתמש בטנגנס, ויש לי את הנוסחה של טנגנס של זווית, כשאין לי אותה, פה יש לי אבל אותה. אבל יש לנו של A. אז רגע, שנייה. טנגנס של זווית שווה לניצב מול הזווית, חלקי ניצב ליד הזווית. בשלב הבא, כדי להשתמש בטנגנס כשיש לי את הזווית, אני מחפש את הניצב שאני רוצה, ואני מחפש איזה זווית נמצאת מולו. במקרה הזה כבר יש לי 23, עכשיו במקום לרשום טנגנס אלפא, אני רושם טנגנס 23 מעלות. כשאתם תחשבו את זה במחשבון, זה יצא לכם ערך של מספר מסוים. וזה מאוד מאוד חשוב. אחרי זה אני מחפש מה נמצא מול, זה מה שאני צריך. אני צריך את BH. אוקיי? BH נמצא במשולש AHB, הוא נמצא מול זווית 23, כבר רשמתי טנגנס 23. ואחרי זה אני רושם למטה במכנה את הניצב ליד. הניצב ליד זה בעצם AH. שימו לב, הניצב ליד, לא היתר ליד, אלא הניצב ליד, מאוד מאוד חשוב. הניצב ליד זה AH, ונתון לי הנתון שלו, 13 סנטימטר. אז אני רושם פה 13. ועכשיו אביעד יצחק יחשב לנו כמה זה טנגנס 23. כמה יוצא לנו טנגנס 23 במחשבון? 0.42. 0.42 שווה BH לחלק ל-13. אני רוצה, תשימו לב, רק את BH. ולכן כדי להיפטר מהחלקי 13... אתה מכפיל אותו. אני מכפיל. פעולה הפוכה של חילוק היא כפל. ואז אני מכפיל ב-13, ואביעד יצחק יגיד לנו כמה זה BH, 13 כפול 0.42, כמה יוצא? 5.46 סנטימטר. ואני רושם מיד את הנתון, 5.46 סנטימטר, סיום, סרטון שני.